שלום, קוראים לי אבנר. אני רוצה לדבר היום על נושא שמאוד נגע בלב שלי, מאוד עקבתי אחריו באמת בדמעות כשזה קרה בטלוויזיה, וזה הנושא של דודו טופז. אני מאוד אוהב את דודו טופז, זה דבר ראשון שממש חשוב לי להגיד, ובאמת היה כואב לי כל הנושא הזה, ואני רוצה היום לדבר על דודו טופז, להשוות אותו לאיזושהי דמות מתוך התנ"ך, ואז להגיע לכמה סיכומים שחשבתי עליהם בזמן כל המקרה הטרגי הזה. דבר ראשון, מי היה דודו טופז? דודו טופז היה בעצם מלך הרייטינג של ישראל, אין מה לעשות, זה עובדות בשטח. דודו טופז הגיע לסיעי רייטינג שאף אחד עד היום לא הצליח לשבור אותם בטלוויזיה המסחרית, ולאט לאט בעצם דודו טופז, ממקום הגדולה שלו, הוא התחיל לאט לאט לרדת באחוזי הרייטינג שלו, בעקבות זה שהתחילו כל מיני תוכניות אחרות של הריאליטי והכוכב.